חבר הכנסת יצחק קרויזר, עוצמה יהודית, שלום לך. שלום לך אמיר ולצופים. חבר הכנסת קרויזר, למה היה צריך את הדיון היום בסוגיית עונש מוות למחבלים? אתה יודע, אני מדבר כאן בכמעט שעתיים האחרונות עם כל המומחים הצבאיים באולפן כאן, במקומות אחרים. למה היה צריך את זה? אז קודם כל, הנושא של חוק עונש מוות למחבלים הוא נושא דגל של סיעת עוצמה יהודית. אחד החוקים הראשונים שהובלנו גם בקמפיין הבחירות שלנו לכנסת הזו וגם בכנסת עצמה, הוא כבר עבר אצלנו בקריאה טרומית בכנסת הנוכחית הזו. ולכן העיסוק בו הוא לא עיסוק שקם היום ולא אחרי השבת השחורה, אלא עיסוק שהוא דגל של עוצמה יהודית. אני חושב שחברת הכנסת לימור סון הר מלך היום נגעה בדיוק בנקודה כמה החוק הזה הוא חשוב והכרחי. כאשר היא אמרה בדמעות בדיון המאוד טעון שהיה היום בוועדה לביטחון לאומי, היא אמרה, אם אני הייתי כנראה צועקת מספיק חזק ופועלת יותר כדי שהחוק הזה יחוקק כבר לפני 20 שנה, כאשר רצחו את בעלה כשאיתו ברכב נוסעת חזרה לביתם שבצפון השומרון, והיה חוק עונש מוות למחבלים, אותו מפקד חוליה היה יוצא, לא היה יוצא שוב לפגוע ביהודים, באזרחי מדינת ישראל. אותו מרצח, אבל כל כך הרבה דברים השתנו כאן מאז השבעה באוקטובר, וגם אם זה היה, כמו שאתה אומר, נושא דגל של עוצמה יהודית במערכת הבחירות הזאת, אנחנו נמצאים במציאות שבה יש 240 אזרחים ישראלים שמוחזקים חטופים בידי חמאס, שהמהלך כזה, גם לדעת אנשי המקצוע, גם לדעת אנשי מערכת הביטחון, יכול אולי להזיק לאיזושהי תקווה כדי להחזיר אותם הביתה. למה צריך את זה עכשיו? אז אני חוזר ואומר, ההוכחה כמה החוק הזה נדרש, הוא שאם אותו מרצח שהיה פוגע, שפגע בבעלה של אימור, חברת הכנסת סון הר מלך, לא היה חי וקיים יותר, הוא לא היה חוזר לפגוע באזרחים ישראלים אחרים. וכך גם הנושא הזה, אותה תפיסת עולם, וכפי שאתה ציינת, מה שהיה הוא לא שיהיה. ולכן אנחנו כאן בכנסת, כנבחרי ציבור, צריכים לתת כלים אפקטיביים במלחמה כנגד אויבינו, שאחד מהם הוא חוק עונש מוות לאותם מרצחים, מחבלים, שכשהם ידעו או יעלו על דעתם שהם יוצאים לפגוע באזרחי מדינת ישראל, יש להם גזר דין אחד והוא מוות. אבל מבלי להאמין בחשיבות של הדבר הזה, אני שואל אותך בנקודת הזמן הזאת, שוב, האם זה הזמן, זה שצריך חוק עונש מוות למחבלים, אגב, גם בעניין הזה יש ויכוח, גם על פי החוק הקיים אפשר להוציא למוות מחבלים. קודם כל, השאלה למה לא עושים בזה שימוש, היא גם כן שאלה שאולי צריך לדבר עליה. אבל שוב, בנקודת הזמן הזאת, כאשר מדברים על עסקה שתאפשר חזרתם של אזרחים חטופים לכאן, הנחיצות של הדבר הזה. אז לצערי הרב, אמיר, שתיים מהשבועיות שלנו שנמצאו בעזה נרצחו על ידי אותם נאצים מרצחים מארגון החמאס, ללא קשר לדיון בחוק הזה שקרה היום בבוקר בכנסת. הם נרצחו כי הם יהודיות, כי הם אזרחיות של מדינת ישראל. המלחמה בארגוני הטרור צריכה להיות מלחמה כפי שמנהלים אותה במזרח התיכון. וחזרתי ואמרתי, הנושא הזה הוא נושא שעוצמה יהודית מובילה אותו מהיום הראשון שלנו בכנסת, ככלי של שבירת הקונספציה של המערכת, גם במערכת המדינית וגם במערכת הביטחונית, שאנחנו נמשיך ונפעל כדי שמה שהיה הוא לא שיהיה. וכדי לעשות את זה, אנחנו פועלים, אחד, במאמץ צבאי עתיר וגדול ברצועת עזה, שאנחנו כחברה משלמים מחירים כבדים של לוחמים גיבורים שנופלים במאמץ שם, אחד לחסל את החמאס והשני הוא להביא את אותם חטופים בריאים ושלמים במהרה. והתפקיד שלנו כנבחרי ציבור הוא לשנות את הקונספציה בכלים שאנחנו יכולים לתת כמחוקקים לרשויות המבצעות, כדי שהמאבק, כפי שאמרתי, באותם ארגוני טרור מרצחים שמבקשים יום יום לפגוע בנו, ישתנו. מה חשבת על האימות של חבר סיעתך היום, חבר הכנסת אלמוג כהן, עם משפחות החטופים? תמונות שהן באמת, אולי היה כדאי שיחסכו היום מכולנו, חילופי הדברים הללו. קודם כל, תמונות כואבות, כמובן שליבנו וכולנו עם משפחות החטופים, ועושים את כל המאמצים כדי שהם יחזרו לביתם בריאים ושלמים ובמהרה. גם לי יש חברים קרובים שבני המשפחות שלהם נמצאים כרגע בשבי אצל ארגוני הטרור ברצועת עזה. חבר הכנסת אלמוג כהן בשבת השחורה קם, נלחם, איבד חברים. יש שיח שאנחנו צריכים לשמור, כמובן זה לכבודו של זה. וכמו שאתה אמרת, יש
תמונות שעדיף שלא היו יוצאות מהבית הזה, אבל כמובן שאנחנו נמצאים בסיטואציה שהיא לא קלה ולא פשוטה לאף אחד, כל אחד בנקודת המוצא שהוא מול האירוע באמת גדול, עצום הזה, שבאמת אין מילים לתאר אותו שמדינת ישראל נמצאת בו כרגע. כן, וגם אחרי כל הדיון הזה היום, אנחנו שומעים גם את יושב ראש הקואליציה, גם גורמים אחרים אומרים, החוק הזה, עונש מוות למחבלים, לא הולך להתקדם לשום מקום, לא מבחינת הקואליציה, ולא מבחינת הקבינט כנראה, עד שזה לא הובא לדיון שם, אם בכלל. אז מה באמת היה הטעם בדיון הזה, אם זו השורה התחתונה? יש לא מעט נושאים שלצערי הרב, כאשר עוצמה יהודית מובילה אותם, כפי שגם אתה דיווחת ודיווחו בכל ערוצי התקשורת, כאשר השר בן גביר דרש לפגוע בחמאס, לחסל אותו, להוריד שמה באמת חיסולים ממוקדים, לפגוע ביכולות האסטרטגיות שלו, כבר מהיום הראשון שלנו בממשלה, והתשובה הייתה שהוא ממודר ומוצא מהדיונים הביטחוניים האלו. גם בשאר החוקים שאנחנו פעלנו, דיברתם באייטם הקודם על כיתות הכוננות, כאשר שר פעל להקמתו של המשמר הלאומי, צקצקו ואמרו מדובר על מיליציות של בן גביר. כמובן שכולנו ראינו את גבורתם של לוחמי כיתת הכוננות של הרב שצים, ששילמו בחייהם בהגנה על תושבי הקיבוצים והיישובים שאליהם פלשו אותם מרצחים. יש נושאים שאנחנו בעוצמה יהודית מביאים כדי לפעול לשנות את מה שהיה במדינת ישראל ביתר סט, מה שקרה אחרי השבת השחורה, מחובתנו שמה שהיה הוא לא שיהיה. וחלק מזה זה גם הכלים האלו, כפי שאמרתי, הקמתם של כיתות הכוננות, הבנייה של המשמר הלאומי, חיזוק המשטרה, וכמובן חוק עונש מוות למחבלים, שידעו אותם מרצחים שיש להם גזר דין אחד והוא מוות. חבר הכנסת יצחק קרויזר, עוצמה יהודית, תודה רבה שדיברת איתנו, תודה רבה.